אז היום למדנו על שומרי הסף, או על התעלות, נשאים והמשאבות שמבילים חומרים מחוץ לתא אל התא ומן התא אל חוץ לתא. למדנו שהתעלות לא צורכות אנרגיה, כמו גם הנשאים לא צורכות אנרגיה ורק המשאבות צורכות אנרגיה. אוקיי? למדנו שמה שעובר מן התא החוצה ואל התא אלה מולקולות קטנות וחומרים, בתעלות עוברים גם יונים, אטומים טעונים. עכשיו, איך מתרחש המעבר? בתעלות ובנשאים, החומרים עוברים בהתאם למפל ריכוזים, מריכוז גבוה לריכוז נמוך, מגבוה לנמוך. במשאבות, החומרים יכולים גם לעבור מריכוז נמוך לריכוז גבוה, בגלל שכאן יש לנו אנרגיה. והאופן שבו עוברים החומרים הוא איטי יותר במשאבות, הוא מאוד מהיר בתעלות, והוא לא כל כך מהיר, הוא די מהיר, אלפי מולקולות בכל דקה. אז הכי מהיר זה התעלות, באמצע זה הנשאים, והאיטי בין שלושת המעברים אלה המשאבות. So,